האישה עובר שינויים רבים בגיל המעבר, והם מתאפיינים בין השאר בעיבוד של קולוגן, של נפח ומוצקות העור, ובאופן כללי מעבר למראה בוגר יותר. אז לעתים קרובות קצב השינויים בעור בתקופה הזאת מפתיע אותנו, ומסתבר שישנם תהליכים ביולוגיים והורמונליים בעור שאכן גורמים להתבגרות המהירה שלו. אז הפעם בפינתה מדע העור נשאל את דוקטור רונית שגב, ביולוגית חוקרת העור ומנכ"לית ביופור, מה בדיוק קורה לנו לעור בגיל המעבר, ואיך אפשר להתמודד עם התהליכים האלו. בוא נגיד שלום, מה העניינים? מה העניינים? מה שלומך? אז בואו רגע נעשה סרט, מה זה בעצם גיל המעבר שכולם מדברים עליו, ומה קורה לנו לעור בגיל הזה? אוקיי, אז גיל המעבר זה גיל שקורים בו הרבה שינויים הורמונליים בכל גוף האישה, אבל באמת בואו ניקח את זה לעור. העור שלנו, בואו נדבר על עור הפנים, אז העור שלנו הוא איבר אנדוקריני, כלומר הוא מאוד מושפע מהורמונים. יש לנו מגוון קולטנים להורמונים, אסטרוגן, טסטוסטרון, פרוגסטרון, קורטיזול. עיקר השינויים של גיל המעבר שאנחנו מדברים עליהם נובע מצלילה, ממש צניחה משמעותית, בכמות האסטרוגן אחרי הפסקת המחזור. כשנפסק המחזור אין ייצור אסטרוגן בשחלות. יש קצת בפריפריה, פריפריה זה בעור וברקמות השומן, אבל זה ממש מעט, זה 6% ממה שהיה קודם. אז העור חווה את זה כשוק רציני. כי צריך להבין שאסטרוגן שלט על רוב התפקודים שקשורים לעור יפה ובריא ושנראה טוב. ייצור הקולגן וקצב ייצור החומצה ההיאלורונית והפרשת החלב ותפקוד מערכת החיסון וקצב חלוקות התאים שיהיה קצב צעיר וכמו שצריך. וברגע שההשפעה הזאת, אתה יודע, האסטרוגן נחשב לכאילו הורמון היופי של עור האישה. וברגע שהעור חווה ירידה כל כך משמעותית בכמות שלו, זה מהווה עבורו שוק, והוא לא יודע איך להתמודד עם זה. אבל אי אפשר לקבל את זה מבחוץ, או כאילו... אפשר. אפשר ממקורות חיצוניים, אבל בוא נדבר על זה ובוא נדבר על טיפוח. אבל עקרונית, אם אישה באמת הגיעה לגיל הזה, בוא נגיד, העיקר השינוי ב5 השנים הראשונות, אחרי המנופאוזה. זה גיל שהעור נמצא בשיא השוק שלו, כי הוא היה רגיל למשהו ואין אותו, ואם העור לא טופל בתקופה הזאת, אז האישה יכולה לחוות הידרדרות רצינית ממש במראה של העור. אז בוא נדבר על הדבר הזה, הידרדרות מואצת. מה זה אומר? הידרדרות מואצת, ובאמת חווים את זה. תראו, ב5 השנים הראשונות האלה, להפסקת המחזור או למנופאוזה, אנחנו יכולים לאבד 30% מכמות הקולגן, זה המון. אחת התלונות הכי שכיחות בתקופה הזאת מנשים, אני מרגישה דלדול או רפיון של עור הפנים. וגם מתלוננים על יובש, גם אישה שהיה לה עור נורמלי או אפילו סוג עור שמן, מתלוננת על יובש. וגם יש ירידה ברק הטבעי ובחיוניות וביכולת החיסונית, ועור נהיה דק יותר ורגיש יותר, מחלים יותר לאט מפרוצדורות. בכלל בגיל הזה אנחנו מרגישים שכל שנה שעוברת, העור מתבגר בכמה שנים, לא רק בשנה. היום הולדת מתקצרת, הזמן בימי הולדת מתקצר. כן. אז בואי תסבירו איזה עוד תסמינים יש בעצם אחרי המנופאוזה? תראה, תסמינים גופניים, בוא נגיד, הם פחות קשורים לטיפוח, אבל בוא נקשור חלק מהם לטיפוח. אם האישה, אותה אישה במנופאוזה, יש לה הפרעות שינה, והזעות לילה, וסטרס, ודיכאון, גם זה משפיע על עור הפנים. נכון, ברור. אבל שנייה, בואו נעזור, בואו נרד מהפאניקה, נפחית את הפאניקה, זה גזירת גורל? כל אישה חייבת לחוות את ההידרדרות הזאת, או שיש מה לעשות עם זה? תראה, ביולוגית עוברים על כולנו השינויים האלה והם מהירים. אתה יודע, מחקרים מראים שנשים במנופאוזה שלקחו טיפול הורמונלי חליפי, אז העור שלהם נראה יותר יפה, יותר עבה, יותר מתפקד. הן חוות פחות שינויי מנופאוזה בחיצוניות, מאישה שלא לקחה טיפול חליפי. אבל שאלת אם זה גזירת גורל, א', יש את הטיפול הפומי, אני לא אתמקד בו, בואו ניקח את זה לטיפוח. בטיפוח יש באמת דרך למתן את הצלילה הזאת בכמות האסטרוגן, לטפל באישה לא רק בשנים הקריטיות האלה, זה חשוב מאוד. הטיפול הנכון בשנים הקריטיות האלה, זה נקרא חלון הזדמנויות, אבל הטיפול הנכון גם מביא אותה לגילאים הבאים עד לגיל השלישי, במצב עור שהוא טוב יותר וגם מגיב יותר לטיפולים. כלומר, אתה יודע, בגילאים מתקדמים, העור שלנו פחות בכושר, הוא פחות מגיב לפרוצדורות ולדברים... ובטיפול הנכון אנחנו יכולים להביא אותו להיות יותר מגיב, ויותר לקבל טיפולים, שזה באמת אומנות, וזה מאוד מאוד חשוב לעשות אותו. אתה יודע, כשמטפלים באישה בגיל המעבר, זה לא סתם אנטי-אייג'ינג, זה חידוש חכם, ממש אפשר לקרוא לזה חידוש חכם, שהוא לוקח בחשבון את אבני הדרך ההורמונליות, זה ממש אבני דרך שאפשר לשים שם שנים בשנתות האלה,
ולהתאים את המרכיבים הפעילים ואת הטיפול בקליניקה ואת הפרוצדורות למצב הביולוגי-הורמונלי שעוברת האישה. מהמם. מטורף. תודה רבה, דוקטור רונית סייב, על עוד פינה מעשירה ומדויקת. אנחנו כבר מחכות לשמוע מה תביא לנו בפעם הבאה בפינתך מדעור. תודה רבה. תודה רבה. פינה מעולה.